Ah, wow. את לא דומה בשום צורה לתמונת הפרופיל שלך? זה מקום זאת בחרת לנו. בא לי להכיר לך, קרן. חן, חבל שיצאתי מהבית. היה אחלה משחק? וואו, אני בשלושים שתיים ועוד לא הייתה לי מערכת יחסים אחת נורמלית. אני מעשן שתי קופסאות ביום ומלא חשיש. אני רוצה להספיק ללילה כלכלי. אני מה זה בודדה? לפעמים נמצאת באוטובוס רק כדי להרגיש חברה? הכבד שלי מתפורר מרוב אלכוהול. כבר שנתיים שאני לא חולה? יש לי סיוטים על ילדים. שניים בבקשה, קטנים, בלי בעל. בן זונה. אתה מפריע, תלך. אני הולך לעונן בשירותים חצי שעה. אז לילך, תחליף אותי. נמאס לי להיות לבד? אני שם עליך זין. אני חייב שנייה ללכת לראות אם יש מישהי יותר חמודה על הבר. אני אתייבש פה. סליחה? כן? אני יושב פה כבר איזה חצי שעה, ואני אפעט בעצמי עוד איזה שמונה שנים אם לא יבוא ואשאל אותך, מה המצב? בסדר. אז בוא נגיד וזה הפוך, ואני הייתי הכוסית הזאת שיושבת עם איזה סתם מישהו שהיא לא רוצה. אז איך את היית? הייתי באה אליך והייתי אומרת לך, מה המצב? תודה. איך רזיתי? וואו, אני לא מאמין, ניר מסיקה. אני באמת בהזדמנות הזאת חייב להגיד לך שאני כל כך אוהב את בלונים, בלונים... זה עמוק. את יכולה אולי רק לגעת בי קצת? ליצור המשונה, כוכב הילדים, שעוד שנייה אף אחד לא יזכור איך קוראים לו. תודה. אני ממש ממש אוהבת את העבודה של בעלך. סתמי מכוערת. וואו. ממש. יש פה כזאת אווירה של... אווירה של מעלית. טוב, אז אני לא בנוי לזוגיות, שלא נדבר על חתונה. אני בקושי מצליח להסתדר עם עצמי. אני מבולגנת, היסטרית, ולא עושה מפסעות. אתה ממש מזכיר לי את הבן זונה ששבר לי את הלב. טוב, תקשיבי, את מדברת ומדברת. יותר מדי. וכל מה שאני יכול לחשוב עליו זה לשמוע זה אותך קונחת בזמן שאני מזיין אותך. וטוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב. אני לא גומרת. אלה החיים. אין לי איך להשוות, אבל נראה לי שאני גומר מהר. אלה החיים. יש לי מחזור פעמיים בחודש. את לא שמה לב, אבל אני מפליץ עכשיו. רק אלוהים ישפוט אותי. מתי בפעם האחרונה היית איזה שיננית? זוכרת נובמבר. עכשיו שאת כל כך קרובה, אני יכול להבחין בזה שיש לך שפם. יש לך משהו באף. שמעון השכן נפטר לפני שלושה ימים ממש בפתח של הפה. וואו, אף פעם לא קראתי ספר. יש לי דחורים. ולשם איש לא יתקרב וגם אם תאמר. את רוצה אולי לבוא לראות כמה אני אדם בודד? אני רוצה שאת אוהב אותי. טוב, תקשיבי, אני לגמרי
הייתי עושה אותך. טוב, תקשיבי, אני לא יכול להראות לך כמה אני קמצן. די. לא, על הפגישה הראשונה. זה תלוש? אליי? יש לך ערוץ ספורט? אני גרה עם סבתא שלי. עכשיו אני נגן מנגינת סיום בשיר שכתבתי להראל סקאט. מי זה בכלל הראל סקאט? הוא דפק כי זה ראל סקאט. יש לי כל מיני יכולות, למשל יכולת קומית וגם יכולת ג'אזיסטית וגם יכולת דרמטית. יכולת דרמטית, תבואו לראות אותי ב-17 לספטמבר באמפי שוני. אורח מיוחד רמי קליינשטיין.